תדעו לכם שלפי השולחן ערוך, בפשטות, היום אנחנו צריכים לצום. השולחן ערוך בסימן תקפ מביא שלוש סעיפים קצרים, ואז שם הוא רושם, יש ימים בגלל הצרות שהראו בהם שצריך לצום, ואחד מהימים האלה זה י"ח, י"ח באב. למה י"ח באב? אז הוא כותב שבו קבע נר המערבי בימי אחז. אחז זה אבא של חזקיהו. הוא סגר את הדלתות של בית הכנסת, ובו קבע נר המערבי, זה יום שכותב השולחן ערוך שבו צריך לצום. והמשנה ברורה כותב, יש גורסין בי"ז, יש אומרים שזה בי"ז, ומסיים המשנה ברורה, הוא כותב, הוא מביא את זה שם בסעיף הקטן, וראוי להחמיר בשניהם, גם בי"ז באב, וגם בי"ח באב. וכתב כף החיים, בי"ח בו באב קבע נר המערבי, ככה מובא. וכתב המגן אברהם, שהעיקר זה י"ח, וככה כתב גם הכל בו, ובכל הוא חשיב נמי י"ט, הוא אומר גם י"ט יום גרוע, למה? כי ביום י"ט נלכדה העיר ונהרגו יהודים, ככה הוא כותב, וגם אנחנו נאמר בדורות שלנו, מאורעות התרפ"ט, שמעתם על מאורעות התרפ"ט, על הזוועות שקרו בחברון, בי"ז באב קמו הישמעאלים על היהודים יושבי ארץ ישראל, והרגו כמה אנשים ונשים, ושרפו בתים וספרים וספרי תורה, ובפרט ביושבי חברון, וביום י"ח שזה היום, נעשו נקמות במיטות משונות, ושארית הפלטה גלו לירושלים, כי פחדו וחשבו להביד את כל יושבי ארץ ישראל חס ושלום, לולי השם ששמר עלינו, שאפר הצד גויים, כל זה קרה בחי באב, ו-133 יהודים נהרגו היום במאורעות התרפ"ט, בחברון ובצפת. אז כותב השולחן ערוך בסימן תף פי, שזה אחד מהימים, שהוא כותב את זה גם על יום ראש חודש אב, ואז הוא רושם בחי בו, זה היום שבו קבע נר המערבי הזה היום. אז אמנם אנחנו לא מתענים, גם ככה קשים עלינו עצומות, אבל לפחות ניתן לליבנו שזה יום קשה שהוא לעם ישראל.